טוב, אנחנו פעם שעברה, אתם זוכרים, אנחנו דנו מאוד באריכות בפופר. אנחנו ראינו את הביקורת של דואם על פופר, שהוא טוען שהסימטריה בין אישוש והפרחה היא לא כל כך חד משמעית כמו ש... או הסימטריה בין אישוש והפרחה היא לא כל כך חד משמעית כמו שפופר מציג אותה. הוא מראה לנו שלפעמים הפרחה היא לא חד משמעית במקרים שבהם אנחנו בעצם לא בוחנים היפותזה בודדת, אלא אנחנו בוחנים מכלול, וזה המקרה הטיפוסי. אנחנו ראינו שפופר מתמודד עם הביקורת הזאת בזה שהוא מייעץ לנו לא לנצל את האפשרויות של שיקול דעת שהקונבנציונליסט פותח בפנינו, אלא באמת להישאר נאמנים לשיטה של בדיקת השערה וקבלת דין, התנועה, הטבע, הניסוי במקרה הזה, במקרה שההשערה הזאת מופרכת. לא להכניס מפתולים קונבנציונליסטיים, זאת אומרת תיקונים אד הוק. אנחנו ראינו עד כמה המתודה הזאת היא מחמירה. אם אנחנו מסתכלים בהיסטוריה של המדע, אז לא כך נהגו. ברור שתקנו את התיאוריות. ראינו שגם אין לנו צידוק לוגי לקבל את ההנחיה הזאת, אבל אמרנו שיש כאן אצל פופר משהו מעבר ללוגיקה שהוא האתיקה של המדע, שאם אנחנו לא נעמוד על המשמר יום יום ושעה שעה, אז הנטייה לדוגמטיות ולמצוא אישושים לאמונות שלנו תגבר עלינו, ולכן מה שפופר אומר כאן הוא מעבר ללוגיקה, ופופר מודע לזה שזה מעבר ללוגיקה. אנחנו הזכרנו שהוא לא רואה את תורת האבולוציה כתורה מדעית לאור הדברים האלה, או בכל אופן שבנקודת זמן מסוימת הוא אמר תורת האבולוציה היא לא תורה מדעית. אחר כך הוא סייג את עמדתו מפני שהיא לא ניתנת להפרחה. ואנחנו ראינו אנלוגיה מסוימת בין ההקשר המשפטי, שבו אפשר לדבר על עדות של עד, שגם היא צריכה להיות מסתכנת במובן הזה שהוא יציין זמן ומקום, ועדות לגבי תיאוריה מדעית. לגבי תורת האבולוציה, אמרנו שאנחנו עוד נחזור ונדון בה, אבל הזכרנו נקודה אחת שאני רוצה שניקח הלאה, לא לשיעור הזה, אלא לשיעורים שיבואו בהמשך. פופר אמר, על אף שאני לא רואה את התיאוריה הזאת כתיאוריה מדעית, אני רואה אותה כתיאוריה בעלת ערך פילוסופי עצום, ומישהו זוכר מה היה הערך הפילוסופי, זה היה מזמן, זה היה לפני שבועיים, זה היה לפני המלחמה, מה היה הערך הפילוסופי העצום שפופר ייחס? סיבתיות במקום תכליתיות. אז אנחנו נפגשים כאן עם מגמה שגם המפל מזכיר אותה, להחליף את ההסברים הטליאולוגיים בהסברים סיבתיים. הטליאולוגיה מקורה בחוויה האישית שלנו. אנחנו מכירים פעולה לאור מטרות, אנחנו מכירים פעולה לאור טעמים, אנחנו מכירים פעולה לאור אמונות. הירח והצמחים שגדלים ושאר הדברים ביקום, אנחנו לא מייחסים להם תודעה כזאת. אבל לפעמים יש לנו נטייה להשלכה מן התחום האנושי על התחום הטבעי. איך אנחנו קוראים לנטייה הזאת? אנתרופומורפיזם, נכון? אנחנו משליחים משהו מהתחום האנושי על התחום הטבעי, ואז אנחנו אומרים, המערכת שואפת, הצמח פונה אל האור כי הוא רוצה לקבל יותר אור בשביל הפוטוסינתזה שלו, אנחנו משתמשים בשפה תכליתית. אבל כשאנחנו חושבים על הדברים ברצינות, לא רק כצורת דיבור, אז אנחנו אומרים, לא, אנחנו לא מתכוונים שבאמת הוא פונה אל האור כדי, כי יש לו מטרה, או שהמערכת שואפת כי יש לה מטרה. הם מתנהגים באופן סיבתי. מה שאנחנו צריכים להסביר זה מדוע הדברים הלכאורה תכליתיים, לכאורה תכליתיות, מדוע הם מתקיימים? מדוע אנחנו מוצאים בטבע דברים שנראים לגמרי סיבתיים? אנחנו לא חושבים שיש כאן תכלית, הם נראים לגמרי סיבתיים. יודעת, חיממנו את החמאה והיא נמסה, לא נראה לנו שיש כאן תכליתיות, כן נראה לנו שיש כאן סיבתיות, אבל מצד שני יש התהליכים האלה הלכאורה תכליתיים שבהם אנחנו אומרים יש בטבע שאיפה לאי סדר או משהו מן הסוג הזה, ותפקיד המדע לחלץ את ההסברים התכליתיים האלה או הלכאורה תכליתיים האלה ולתת במקומם הסברים סיבתיים. הערך העצום של תורת האבולוציה לפי פופר זה שהיא בדיוק עשתה את זה לגבי קבוצה מאוד גדולה של הסברים במדע.
והם היו הסברים תכליתיים של תופעות בעולם החי, שנראה לכאורה שיש להם תכלית, היצורים שמתאימים לסביבה שלהם, שיתופי הפעולה בין יצורים שונים שהם אחד פרזיט על השני או יש סימביוזה ביניהם, דברים שהם נראים מופלאים ביותר. ההסבר הנפוץ היה תכליתי, ודרווין נתן לדבר הזה הסבר סיבתי, ולכן פופר אומר שיש לתורה הזאת ערך פילוסופי חשוב. זה היה לפני שבועיים. לפני שבוע התחלתם לדבר על המפל, כי כבר היה לכם תרגיל על המפל. בתרגיל אתם התבקשתם לכתוב על הסבר, שנראה לכם הסבר, אבל הוא לא עונה על הקריטריונים של המפל. עכשיו, זאת אומרת, לא עומד בדרישות של המפל. זה יכול להיות בשני כיוונים, נכון? אם אנחנו אומרים משהו לא עומד בדרישות, אז יש שתי צורות לראות את זה. יכול להיות שיש משהו שהוא הסבר, אבל הוא לא עומד בדרישות של המפל, ויכול להיות שאנחנו נגיד יש משהו שעומד בדרישות של המפל לגמרי, הכל בסדר, אבל הוא לא הסבר, נכון? זאת אומרת, כשאנחנו נרצה לבקר את המודל של המפל, אם אנחנו נרצה לבקר אותו, אז ייתכן שאנחנו נאמר, רגע, יש המון הסברים שהם לא עומדים בדרישות של המפל, לכן הדרישות של המפל אינן הכרחיות, או שאנחנו נגיד, כן, זה עומד בדרישות של המפל, נתת לי משהו דדוקטיבי נומולוגי לאלה או לאלה, אבל זה עדיין לא הסבר. אני רוצה משהו נוסף. אז זה יהיה כיוון אחר של הביקורת על המפל. עכשיו, הדוגמאות שלכם מבחינה הזאת, עד כמה שהבנתי משחר, בואו נגיד, לא היו נורא מוצלחות, נורא משכנעות. אני חושבת שלא הבנתם בדיוק עד כמה אתם צריכים לחשוב באופן עצמאי, לחפש דוגמה. נשארתם מאוד צמודים להמפל. החלק הראשון של התרגיל באמת היה מהם הדרישות של המפל, פשוט היה צריך לחזור על זה. החלק השני היה, דרש קצת יותר מחשבה עצמאית שלכם, אז נקווה שבפעם הבאה גם הצד הזה של התרגיל יהיה יותר מוצלח. לפני שאנחנו עוברים לביקורת על המודל של המפל, בואו נחזור רגע למודל של המפל. מודל של המפל נקרא מודל דדוקטיבי נומולוגי, נכון? מודל דדוקטיבי נומולוגי. למה הוא נקרא דדוקטיבי? השם הזה מוכר לכם, נכון? אוקיי. כי גם כאן הקשר הלוגי בין המסביר למוסבר הוא קשר של גזירה. כמו אצל מי? כמו אצל פופר, נכון? גם פופר אמר, אנחנו משערים השערה H, אנחנו גוזרים ממנה מסקנה, אנחנו בודקים את המסקנה, לכן הצעד העיקרי הוא גזירה מלמטה למעלה. מלמעלה למטה, מן ההשערה אל המסקנה, כן. אתה יודע מה, למשהו שיעמוד בדרישות של המפל, אבל הוא בהסבר? רגע, אני עוד לא הגעתי לביקורת של המפל, אני עוד חוזרת על המודל. אז הוא דדוקטיבי מפני שאנחנו משערים השערה, מאיפה באה השערה? מה? היא נגזרת מן התצפיות? זאת בעיית האינדוקציה, זהו, אני ממש חיכיתי למקהלה, לא, היא לא נגזרת מן התצפיות, כי זאת הבעיה שאנחנו מדברים עליה. השערה לא נגזרת מן התצפיות. יכול להיות שהייתה לנו אסוציאציה מהתצפיות, יכול להיות שהיא נראית לנו הכללה מהתצפיות במובן האינדוקטיבי, יכול להיות שיש כאן איזושהי השלכה, יכול להיות שזה אנלוגי לתיאוריה אחרת שהצליחה, ואנחנו אומרים אולי גם פה החוק הזה יצליח. יש הרבה אפשרויות איך הגענו להיפותזה, היא לא נגזרת מן התצפיות, למה? מפני שהיא אומרת יותר מאשר התצפיות. זה יהיה שוב עסק מגביר להגיד שהיא נגזרת מן התצפיות. אבל מה כן? תצפיות נגזרות ממנה. שוב, כמו אצל מי? כמו אצל פופר. זאת אומרת, בעצם יש לנו מודל מאוד דומה למודל של פופר, רק שפופר לא דיבר במונחים של המודל הדדוקטיבי-נומולוגי, וגם פופר הפריד את המילה, את המונח שלו לאישוש, שהמפל כן משתמש בו, ובאנגלית אנחנו קוראים לשני הדברים אישוש, גם אצל פופר, גם אצל המפל. באנגלית פופר בחר בשם נפרד, וקרא לתהליך הזה corroboration, ולא
confirmation. באנגלית אנחנו אומרים to confirm a theory, לאשש תיאוריה, אבל אפשר בהחלט גם להגיד corroborate. אין הבדל במשמעות באנגלית היומיומית בין corroborate וconfirm. למה פופר בחר לעצמו מונח נפרד, corroborate? בגלל שהוא רצה להדגיש שהוא מדבר אך ורק על הפרחה, ורק ורק על ניבוי מסתכן, ולא מרשה מפתול קונבנציונליסטי, וכל הדברים שדיברנו עליהם באריכות רבה. אבל לגופו של עניין, המודל אותו מודל. קח לך השערה, תגזור ממנה מסקנות, תבחן אותה. מה ההבדל בין תבחן אותה ובין תנסה להפריך אותה? בערך אותו דבר, כי גם ניסיון ההפרחה, אם לא הפרחת, אז corroborate, אז בעצם איששת במובן הפופריאני. האישוש במובן הפופריאני הוא טנטטיבי, זה לא הופך את התיאוריה ליותר אמיתית. האישוש במובן, במובן של המפל הוא גם טנטטיבי. מה, המפל לא יודע שאם היום עשינו ניסוי והתיאוריה עמדה במבחן, ומחר נעשה עוד ניסוי בתחום קצת אחר, והיא לא תעמוד במבחן, אז אנחנו נצטרך להגיד שהתיאוריה הופרכה, או נצטרך לתקן אותה. אז אני חושבת שפופר מאוד מקצין את ההבדל בינו ובין המפל. הספר הזה נכתב יותר מאוחר מאשר הספר של פופר, אבל העמדה היסודית לגבי הסבר ולגבי המתודה המדעית בכלל היא בערך מאותו זמן. וכבר אמרתי לכם, ועכשיו אתם רואים את זה, עכשיו אני יכולה לתת כיסוי לצ'ק הזה, שהקונטקסט המשותף של שני ההוגים האלה, זה בקבוצה ובכיוון רעיוני, שקוראים לו פוזיטיביזם לוגי, או אמפיריציזם לוגי, וזה כיוון שניסה לבנות את המתודה המדעית על בסיס אמפירי מצד אחד, ועל בסיס לוגי מצד שני, והמודלים שלהם הם בסך הכל די דומים, עם דגש יותר חזק של פופר על החשש מדוגמטיות. אז התהליך העיקרי הלוגי הוא גזירה. מן ההשערה, שוב אני מזכירה, מן ההשערה אל המסקנה, אין לנו גזירה הפוכה, וזה מסביר את החצי הראשון של השם שהמודל הזה הוא דדוקטיבי, ומה פירוש נומולוגי? מה זה נומוס? ביוונית, נומוס, חוק. המודל הזה הוא דדוקטיבי נומולוגי. נכון, מפני שהוא כולל חוקים כלליים בדרך כלל. מדוע? מפני שכדי שההשערה תגיד יותר מאשר המקרה הספציפי, ויהיה אפשר לגזור ממנה מקרה ספציפי אחר, אתם שוב רואים שאנחנו הולכים ממקרה ספציפי אל מקרה ספציפי, דרך השערה, כשאנחנו לא יכולים, את החלק הזה של הגשר, אנחנו לא יכולים לבסס באופן דדוקטיבי, אנחנו הולכים מהשערה, מניסוי לניסוי, דרך השערה, אבל הכיוון הזה הוא כיוון מגביר, הוא כיוון אינדוקטיבי, הכיוון הזה הוא הכיוון הדדוקטיבי, כאן יש לנו דדוקציה. והשערה היא בדרך כלל חוק כללי. כי כדי למלא את התפקיד הזה, שהיא מאפשרת לנו לגזור ממה שקורה לחומר אחד, משהו דומה שיקרה לחומר דומה, היא צריכה להיות השערה שהיא אומרת יותר מאשר האישושים הראשונים של התצפיות הראשונות שבשלם אנחנו חשבנו עליה, ולכן היא בדרך כלל חוק כללי. תראי, מה שחשוב זה הסכמה הלוגית. בסכמה הלוגית יש לנו שורה של חוקים, נכון? יש לנו אצל המפל חוקים, פסוקים כלליים. יש לנו פסוקים ספציפיים, שהם תנאי התחלה. ויש לנו אחרי כן פסוקים שמתארים את מסקנות הבחינה שלנו. אני אמרתי שבתור מוטו או בתור לוגו אנחנו יכולים להגיד שהתיאוריה היא תמיד גשר בין תצפית לתצפית, כי אנחנו יוצאים מתנאי התחלה מסוימים אל מסקנות מסוימות. דרך מה? דרך החוקים. הסכמה הלוגית הנכונה היא זאת, אבל
כשאני רואה את זה באופן ויזואלי, אני אומרת, מה אומר לי החוק? החוק אומר, אם זאת מתכת, אז היא תוליך חשמל. אז האם זאת, כן? אחרי כן אני רוצה דרך החוק להגיד, יש עוד מתכת, גם היא תוליך חשמל. אז אני הולכת מאיזה קבוצה של מקרים שאני מכירה אותם, דרך החוק שאומר לי משהו כללי, לקבוצה אחרת של מקרים. אם אני רוצה לפרק את התהליך, אז אני אומרת, כן, איך הגעתי להשערה, יש כאן הרבה דברים שאנחנו מכניסים אותם תחת השם הרחב של אינדוקציה, כי שאמרנו, אינדוקציה זה לא סתם להגיד, עורב שחור, עורב שחור, עורב שחור, כל העורבים שחורים. אינדוקציה זה תהליך הרבה יותר רחב של השלכות, והחלק הראשון של התהליך הוא אינדוקטיבי, אבל החלק של גזירת המסקנות הוא דדוקטיבי. עכשיו בואו נחזור עוד רגע לסכמה הזאת. יש לנו חוקים ויש לנו תנאי התחלה. מה התפקיד של תנאי התחלה? למה אנחנו צריכים אותם? זה משהו שמאוד מוכר לכם מהקונטקסט המדעי. למה צריכים את תנאי ההתחלה? כן. לא, לאו דווקא כשאנחנו מנסחים את החוקים, אבל החוק, הניסוח עצמו של החוק, כולל איזה שהם תנאים. הוא אומר, בתנאים כאלה, צפה לדבר כזה. אם זאת מסה וזאת מסה, אז יהיה ביניהם כוח משיכה כזה וכזה. אם אנחנו התחלנו ממהירות התחלתית כזאת וכזאת, והתאוצה של הנפילה היא כך וכך, אז המהירות הסופית תהיה כך וכך. אם גודל המשקל הוא כזה וכזה, אז אנחנו יכולים לצפות למתיחות כזאת וכזאת בחבל. זאת אומרת, תמיד יש איזה שהם תנאים ספציפיים שהם מאפשרים לנו להכיל את החוק שיש לו צורה כללית של אם אז, נכון? החוק באופן כללי אומר לנו אם אז. עכשיו, האם הזה אני צריכה לוודא שהוא מתקיים, נכון? אז נגיד אם אני יושבת ואני רוצה לפתור בעיה במכניקה וחסרים לי אותם תנאי התחלה שנחוצים, אני לא יודעת את המהירות ההתחלתית למשל. אז מה קורה? אני לא יכולה לפתור, לא יכולה לחשב את המהירות הסופית. כי זה הבדל עצום אם המהירות ההתחלתית הייתה 0 או המהירות ההתחלתית הייתה 100 קמ"ש. אז אנחנו, הצורה שאנחנו מבטאים את זה בדרך כלל, אנחנו רואים, היה חסר לנו נתון, נכון? החסר לנו נתון, מה? זה הנתונים שלנו. נכון, תנאי ההתחלה הם הנתונים הספציפיים שמאפשרים החלה של החוק במקרה ספציפי. החוק הוא כללי, ולכן הוא פסוק תנאי, הוא אומר, אם כך וכך, אז יש לצפות לכך וכך, ועכשיו כדי להכיל אותו במקרה קונקרטי, אני צריכה נתונים ספציפיים על המקרה הספציפי, וזה תפקידם של תנאי ההתחלה. זה קריטי לדעת שאנחנו צריכים את תנאי ההתחלה. וקריטי לדעת עוד משהו. ושוב, זה דבר שנורא מוכר לכם מהניסיון המדעי שלכם, אבל זה צריך לחשוב עליו באופן מפורש, לדעת אותו לא באופן אינטואיטיבי, אלא באופן מפורש וברור. כדי שאתם תוכלו להסביר תופעה באופן מדעי, וזה יוצא מאוד ברור מהמודל של המפל, צריכה להיות התאמה בין הפרמטרים שמופיעים בחוק ובין הפרמטרים שבאמצעותם אנחנו מתארים את התופעה. מדוע? מפני שאחרת אנחנו לא יכולים לגזור. הנה, אני מסבירה. אחרת אנחנו לא יכולים לגזור. כדי שאני אוכל לגזור משהו על האירוע הזה, אני צריכה להיות מסוגלת, אם נשאר בדוגמה של הנפילה והמהירות ההתחלתית, אני צריכה להיות מסוגלת לתאר את הנפילה הזאת בפרמטרים הפיזיקליים המתאימים. דהיינו, מהירות התחלתית, תאוצה, מה הגודל של התאוצה. אני צריכה לתאר את הנפילה הזאת בשפה הנכונה. עכשיו, אם אני אגיד, זאת הייתה נפילה של בן אדם עם מכנסיים אפורים וחולצת משבצות, לא יודעת מה לעשות עם זה. לא חל על זה חוק. אין לי חוקים פיזיקליים על נפילות של אנשים עם מכנסיים אפורים וחולצות משובצות. יכול להיות שזה אותו אירוע. הנפילה הזאת שאני רוצה לחשב את המהירות של ההגעה אל הקרקע, זאת אותה נפילה.
אבל אם אני אתאר את זה במונחים של מהירות התחלתית וגודל התאוצה, אז אני אוכל לחשב. ואם אני אתאר את זה באמצעות כל מיני פרמטרים לא רלוונטיים, אז אנחנו לא נוכל לחשב את זה. תחת, נגיד יש מחלה מסוימת, תחת התיאור שזאת מחלה גנטית, אם אנחנו חשבנו שזאת מחלה גנטית, אז אנחנו יכולים לחשב מה הסיכוי לחלות במחלה בדור הנכדים. אם אין לי התיאור שזאת מחלה גנטית, אני לא יכולה לחשב מה הסיכוי לחלות במחלה, או בכל אופן אני אצטרך להשתמש בתיאוריה אחרת. אז אם אני מתאר את המחלה כמחלה גנטית, או כמחלה מדבקת, זה יהיה הבדל עצום לגבי האופן שבו אני מחשבת את הסיכוי לחלות, מפני שהמנגנונים של הדבקה, החוקים ששולטים על הדבקה, הם לגמרי אחרים מאשר החוקים ששולטים על הורשה. אז לכן, איך אני מתארת את האירוע, זה מאוד חשוב. ואיך לתאר את האירוע? אם אני רוצה להשתמש במערכת חוקים מסוימת, אני צריכה להיות מסוגלת לנסח את החוק כך שהוא יעלום את האירוע, ולתאר את האירוע כך שהוא יעלום את החוק. זה ברור הנקודה הזאת? זאת אומרת, המפעל המדעי הוא תמיד לא רק לנסח חוקים, אלא גם לתאר את האירועים באותה שפה שהיא השפה הרלוונטית לחוקים. ולכן הרבה פעמים החוק והמושג המדעי באים ביחד. דוגמה. דוגמה. תחשבו על חוק שימור האנרגיה. זה לא שידענו מה זה אנרגיה, כמו שאנחנו מכירים עורבים. יש עורבים בעולם. יכול להיות שאנחנו לא יודעים הרבה חוקים עליהם, אנחנו יכולים לזהות עורבים. לגבי אנרגיה לא היה מצב כזה. זה לא שאנשים ידעו לזהות, זאת אנרגיה טרמית, זאת אנרגיה קינטית. ואחר כך בא מישהו חכם ואמר, בעצם יש דבר כזה כמו חוק שימור האנרגיה. מושג האנרגיה וחוק שימור האנרגיה צמחו ביחד. מדוע? מפני שההכרה בחוק שימור האנרגיה הייתה בדיוק הכרה בזה שיש כאן משהו שהוא משנה צורה ממעבר לאיזושהי צורת אנרגיה אחרת, נגיד מים נופלים וצורת אנרגיה אחרת. אז סיבוב של גלגל או זאת אומרת הפיכה לחום במכונת קיטור, או חום שהופך לעבודה במכונת קיטור, הפיכה לחום בחיכוך, הדוגמאות מהסוג הזה. אז אני ראיתי, אז מושג האנרגיה צמח יחד עם חוק שימור האנרגיה. שוב אתם רואים כמה התמונה של דברים שנמצאים בעולם באופן אובייקטיבי, ואחרי כן אנחנו מגלים עליהם את החוקים, כמו אם עורב שחור, עורב שחור, כל העורבים שחורים, זו דוגמה נאיבית. גם בחוק הגרביטציה אמרנו הירח והתפוח, הם לא דומים כשלעצמם, הם דומים כמקרים פרטיים של חוק הגרביטציה, שאלה מסות שמושכות אחת את השנייה. גם לגבי האנרגיה, אנרגיה טרמית ואנרגיה מכנית, דומות תחת חוק שימור האנרגיה. הן הופכות להיות אותה ישות מכיוון שיש חוק שימור האנרגיה. היצירה של החוק או הגילוי של החוק והגילוי של התיאור הנכון של התופעה, הם קשורים בקשר מאוד הדוק. ובמודל של המפל זה מתבטא בזה שיש לנו חוקים ויש לנו תנאי התחלה ויש לנו פסוקים שהם נגזרים והם משמשים כניסיונות לבחון את החוקים או כאפשרות להכיל את החוקים ולהשתמש בהם, ותמיד צריכה להיות התאמה בין המונחים שבהם אנחנו משתמשים. כאן בפעם הראשונה בכל הסיפור שלנו נכנסת השפה. פתאום זה חשוב באיזה שפה מדברים, באיזה שפה אתה מתאר. האם אתה אומר, זה נפילה של בן אדם עם חולצת משבצות, וזה לא רלוונטי, או אתה אומר, זה נפילה של מישהו במשקל 80 קילו, ובמהירות התחלתית של 10 מטר לשנייה. כן. המושג שהחוק מוכל עליו הוא לא לגמרי נמצא, הוא תיאור של אוסף דברים שאנחנו מכירים אותו. נכון. מושג מסה הוא תיאור של אוסף דברים שאנחנו מכירים. זה לא נכון. מושג שהוא מומצא עקב החוק. Mm-hmm. זה רק מושג שמתאר אוסף של... טוב מאוד שאתה שואל, וטוב מאוד שאתה מאיר. כשאני אומרת, מאוד חשוב להגיע לתיאור, וכאן נכנסת לראשונה השפה,
אני לא רוצה להגיד שתיאור זה דבר סובייקטיבי. תיאור זה דרך שלי להצביע על דברים בעולם. לפעמים זה דברים בודדים, כמו משה ורותי, והם שמות פרטיים, ולפעמים זה קבוצה, כמו קבוצת הכלבים, או קבוצת האלקטרונים, או קבוצת המתכות. וברגע שאני נתתי תיאור מסוים, אז הטענות שאני טוענת תחת התיאור הזה יכולות להיות אובייקטיביות לגמרי. זאת אומרת, אחרי שיש לי התיאור מתכת, השאלה האם כל המתכות מוליכות חשמל היא שאלה אובייקטיבית. ויכולה לקבל תשובה אובייקטיבית. אין קשר בין זה שמשהו תלוי תיאור וזה שהוא סתם סיפור. תלוי תיאור זה עדיין מאוד אובייקטיבי, בעיניי. אבל זאת שאלה מאוד חשובה ובאמת הייתי צריכה להעיר את זה, אז תודה. תראי, המושג הוא משהו שאת יכולה להכיל אותו גם על מקרה פרטי. את אומרת, זאת חמאה, וגם זאת חמאה, וגם זאת חמאה, וגם זאת חמאה. אחרי כן את אומרת, חמאה נמסה בטמפרטורה כזאת וכזאת. בסדר? אז זה חוק. כשאת אומרת, חמאה נמסה ב-40 מעלות, אז זה חוק. אם את אומרת, זאת חמאה ולא מרגרינה, זה לא חוק. זה תיאור של הדבר הזה שמונח לפנינו, את אומרת, זאת חמאה. עכשיו, אני רק אומרת שהחוק הוא מנוסח לעולם בשפה, נכון? תחשבו, אירועים סיבתיים בעולם הם קורים בלי קשר לשפה שבה אנחנו משתמשים. זה נורא חשוב מה שאנחנו אומרים עכשיו. אירועים שקורים בעולם, אבן ניפצה את השמשה, עדים עלו מן הים והפכו לעננים. דברים קורים בעולם, הם קורים בלי קשר לשפה שלנו. אבל כשאנחנו רוצים להסביר באמצעות חוק כללי, שזה סוג ההסבר שאנחנו מדברים עליו עכשיו, אנחנו רוצים להסביר באמצעות חוק כללי, אז אנחנו כבר לא מדברים על אירוע בודד, אנחנו מדברים על טיפוס של אירוע. כי החוק תמיד מקשר שני טיפוסים. אם זאת מתכת, אז היא מוליכה חשמל. אם זאת מחלה גנטית, אז זה וזה דפוס ההתנהגות שלה. החוק הוא תמיד מכיל טיפוס של אירוע, ולכן תמיד יש צורך בשימוש בשפה, כי אין לי דרך, אלא בשפה, לדבר על טיפוסים של אירועים. וכאן נכנסת השפה, באופן מאוד משמעותי. אחרי כן, תחת תיאור מסוים, אני יכולה להגיד, כן, כאן אנרגיה מכנית, כשהרמתי את התריס או הורדתי את התריס, הפכה לאנרגיה של חום. אני מרגישה את החיכוך ביד שלי, הוא יצר חום. כאן אנרגיה מכנית הפכה לאנרגיה של חום. אבל אני צריכה את התיאור, אני צריכה את המונחים האלה. אנחנו עוד נחזור לנקודות האלה. אבל אם מישהו רוצה לשאול עד כאן, אוקיי. אז עכשיו, זה המודל הדדוקטיבי-נומולוגי של המפל. צריכים להיות חוקים, צריכים להיות תנאי התחלה, והכיוון הוא מן החוקים אל מסקנות הבחינה. כאן יש לי פסוקים שמתארים את האירועים הספציפיים, אז הכל בשפה, החוק בשפה, תנאי הראשית בשפה, וגם כאן יש לי תיאור של אירוע. תיאור אירוע, וגם כאן יש לי תיאור אירוע, וכאן יש לי חוק כללי, ו... הסכמה הלוגית עובדת כי הלוגיקה מקשרת בין פסוקים או בין יצירים לשוניים. הקשר הסיבתי למשל הוא משהו בעולם, הוא לא זקוק לתיאור לשוני. הוא כן יהיה זקוק לתיאור לשוני אם אני ארצה הסבר, כן. מה זה אי? אי זה תיאור של האירוע שאני גוזרת אותו מהחוק, שבאמצעותו אני בוחנת, מקרה הבוחן של המפל. בסדר? עכשיו נסתכל עוד רגע על שתי הדרישות של המפל. שעליהם אתם כתבתם. אתם יכולים לראות את אין לי מסך. אולי זה לא דולק שם גם. מה עוד אני צריכה להדליק שלא הדלקתי?
בשביל שנראה. איפה הוא? יש? אני לא רואה. טוב, בואו אני אתחיל לקרוא, זה מוכר לכם, בסך הכל עשיתם תרגיל על זה. הוא כאילו מאיר. אוקיי. בראש מצויים שבעה חלונות. מוכר לכם, נכון? מה לעשות איתה? להוריד? או שאתם רואים? מה? להגדיל את הרצאה. להגדיל. בראש מצויים שבעה חלונות, שני נחיריים, שתי אוזניים. שתי עיניים ופה. כך גם השמיים, יש בהם כוכבים נוחים, שניים נוטי חסד, שני מאורות, ורק כוכב החמה הוא בלתי מוגדר ואדיש. מכאן, ומתופעות טבע דומות רבות, דוגמת שבע המתכות וכו', אשר אין טעם כי נתייגע בפירוטן, אנו מסיקים כי מספר כוכבי הלכת הוא בהכרח שבעה. יתר על כן, הלוויינים אינם נראים בעין בלתי מזוינת, ולפיכך לא ייתכן שישפיעו על הארץ. לפיכך לא היו קיימים, לא הייתה בהם תועלת, לפיכך אין הם קיימים. מספיק לנו החלק הראשון, שהמפל כמובן עושה ממנו מטעמים, מה זה שני כוכבים נוחים, שניים נוטי חסד, מה זה השטויות האלה. התיאור, נכון? התיאור הזה כבר זועק ל... לאוזנינו ולעינינו כתיאור מאוד לא מדעי, נכון? והמפל באמת אומר, הפגם המכריע בטיעון זה ברור. העובדות שהוא מסתמך עליהן, אף אם נקבלן ללא הרעור, הן בלתי רלוונטיות לחלוטין לנושא הנידון, ואין בהן היסוד הקלוש ביותר להנחה כי לצדק אין לוויינים. לטענת הרלוונטיות אליה רומז מבול הביטויים כגון לפיכך, מכאן ובהכרח, אין שחר. זאת אומרת, המפל אומר, הרטוריקה היא רטוריקה של הסבר, אבל בפועל אין כאן שום הסבר. מדוע? מפני שההסבר הזה של פרנצ'סקו סיזי, בן זמנו של גלילאו, לא עומד באיזה דרישה? הרלוונטיות ההסברית. מה זו דרישת הרלוונטיות ההסברית? איפה היא בתוך המודל הדדוקטיבי-נומולוגי? בשתי הדרישות, הדדוקטיביות והנומולוגיות, איפה דרישת הרלוונטיות ההסברית? אני חושבת בדיוק בתהליך התמלה, מה שעכשיו אמר, צריך לדבר אותה, שהמונחים יסכימו אחד עם השני. כן, לא, אני הלכתי הלאה, מעבר למודל. אנחנו עכשיו ממש באופן אלמנטרי, רלוונטיות הסברית זה דדוקטיביות. רלוונטיות הסברית, שהמפל דורש, זה שאתה תוכל לגזור את המוסבר מהמסביר. היה פה מישהו שנורא לא אהב את האקספלננדום, אני לא יודעת אם הוא נמצא פה, שאתה תוכל לגזור את האקספלננדום מן האקספלננס, שאתה תוכל לגזור את המוסבר מהמסביר. זה כל מה שדרישת הרלוונטיות אומרת. זאת אומרת, רלוונטיות הסברית פירושה דדוקטיביות. עכשיו הוא אומר שמבול הביטויים האלה, הוא לא נותן שום סיבה לצפות לתוצאה. זאת אומרת, זה לא עומד בדרישת הרלוונטיות, זה לא עומד בדרישת הדדוקטיביות. כמו שזה כתוב, זה באמת לא עומד בדרישת הדדוקטיביות. השאלה שלי, האם אנחנו יכולים להפוך את זה למשהו שיעמוד בדרישת הדדוקטיביות? נכון, למשל, אם אנחנו ניתן איזשהו חוק שבאמצעותו כל הדברים מסוג מסוים צריכים להיות במספר 7, אז יהיה לנו חוק. הצעה אחרת לחוק שישלים לנו את הסכמה? זה חוק מאוד ספציפי, חוק קצת יותר כללי. באיזה תקופה? פרנצ'סקו סיזי הוא אומר בן דורו של גלילאו. אז אנחנו מדברים בשלהי הרנסנס, תחילת המהפכה המדעית.
אחת ההשקפות שהייתה מאוד נפוצה בתקופה הזאת, זה שיש התאמה בין מה שהם קראו המיקרוקוסמוס והמקרוקוסמוס, שהאדם כן משקף את המציאות באיזשהו מובן. ולכן הנחה שהייתה מאוד אינטואיטיבית לפרנצסקו סיזי, שיש התאמה כזאת בין המיקרוקוסמוס למקרוקוסמוס, הייתה מאוד עוזרת לו להפוך את ההסבר להסבר שעומד בדרישת הרלוונטיות. זה לא סתם שהוא חושב שיש שבעה כוכבי לכת מפני שבראש יש שבעה פתחים, כי הטענה שמה שקורה ביקום משקף את מה שקורה במיקרוקוסמוס, באדם, ולהפך, האדם משקף את היקום, זאת הייתה השקפה מאוד רווחת. עכשיו, אני לא אומרת את זה כדי להמליץ בפניכם לעזוב את האסטרונומיה החדשה ולחזור לאסטרונומיה של הרנסנס, אבל אני כן אומרת שהמפל מאשים את סיזי שיש לו רטוריקה של הסבר ואין לו הסבר, אבל בעצם הוא לא עושה צדק עם סיזי, והיה אפשר להפוך את ההסבר של סיזי להסבר שעומד בדרישת הרלוונטיות ההסברית. יותר מזה, המחשבה שאנחנו מבינים מה זה הסבר, ולפני 300 שנה, בדור של גלילאו, אנשים לא הייתה להם תפיסה נכונה של הסבר, הם לא ידעו מה זה להסביר, היא מחשבה משונה. מפני שאנחנו יודעים שהאנשים האלה נסעו ונתנו בצורה מאוד אינטליגנטית על הרבה מאוד נושאים, כולל על העניין של המערכת הפטולמאית, שבגללו פרנצסקו סיזי אומר את הדברים האלה, אבל הם דיברו על הדברים האלה בצורה אינטליגנטית. זה לא שלא הייתה להם תפיסה של מה זה נקרא להסביר, אבל פשוט הנחות היסוד שלהם היו כאלה שהדבר הזה היה מובן להם. מדוע פרנצסקו סיזי לא מזכיר בהתחלה את הנחת היסוד הזאת, שיש התאמה מיקרוקוסמוס מקרוקוסמוס? כן, כי כולם ידעו את זה, זה לא משהו שצריך להגיד. האם אתם תלכו לרפלקסולוג, אז הוא לא יצטרך להסביר לכם מההתחלה שהכף רגל משקפת את כל הגוף, וכשהוא לוחץ פה אז זה האולקוס, והוא לוחץ שם אז זה העין. זאת הנחת העבודה. אז עכשיו המפל היה יכול לעשות אותו קרקס ולהגיד, זה לא עומד בדרישת הרלוונטיות ההסברית. אבל תחת ההנחה הבסיסית, של הרפלקסולוגיה, זה כן עומד בדרישת הרלוונטיות ההסברית. עכשיו, אני לא אומרת שסיזי צודק, ואני לא אומרת שהרפלקסולוגים צודקים, אבל אני רק אומרת שאתם לוקחים הסבר שנראה על פניו מוזר, תעשו עוד שני צעדים ותחשבו איך אתם יכולים להשלים אותו להסבר שכן עומד בדרישות הלוגיות האלמנטריות, וזה בדרך כלל על ידי הנחות נוספות. האם נוסיף כל הנחה שהיא? לא. נוסיף מספיק הנחות, כך שנוכל לגזור את המסקנה. אבל הנה, אתם רואים שהצעד הזה שאנחנו צריכים להוסיף הנחה, שהיא לא נגזרת מהתופעות, התופעות הן שיש שבעה פתחים בראש, לא נגזר, ההתאמה מיקרוקוסמוס, מקרוקוסמוס, זה הנחה ענקית. אנחנו מוסיפים אותה כמשהו יצירתי, או כמשהו היסטורי. אנחנו מוסיפים אותה, היא לא נמצאת בנתון. אבל אם הוספנו אותה, אפשר לגזור את הנתון. בסדר? כן. בהסתכלות כזאת אנחנו יכולים בעצם כל הסבר לכל דבר לבנות איזשהו דדוקטיבי, ואנחנו מוציאים את כל המשמעות מדרישת הרלוונטיות. מדרישת הרלוונטיות כן, כי אני חושבת שדרישת הרלוונטיות היא טריוויאלית. זה ברור שאתה צריך להעמיד הסבר בדרישת הרלוונטיות, ואם אתה תגיד, אוקיי, למה הוא קיבל מכה חזקה כשהוא נפל? אז אתה לא תגיד כי הוא לבש חולצה משובצת. אתה תגיד, כי הוא נפל מגובה כזה וכזה, וחוץ מזה, אם היה שוקל 20 קילו פחות, אז המכה הייתה פחות חזקה. אתה תמיד תבחר בפרמטרים הרלוונטיים לפי תפיסת העולם שלך. עכשיו, אם אתה משום מה תחשוב שצבע החולצה שלו כן רלוונטי, אז יש לך תפיסה אחרת. דרישת הרלוונטיות ההסברית היא, לפי דעתי, משותפת לכל הסבר באשר הוא כן מדעי, לא מדעי, כן מוצלח, לא מוצלח. אבל ההנחות של חלק מהאנשים, דהיינו החוקים, מה זה ההנחות? זה החוקים האלה שלנו, נכון? הנומולוגיות. אלה חוקים שאנחנו לא מקבלים אותם, אנחנו לא מקבלים היום את ההתאמה מיקרוקוסמוס, מקרוקוסמוס. אבל בגלל ששאלת את השאלה הזאת ואמרת, האם אנחנו יכולים להפוך כל דבר להסבר, אז בואו, לפני ההפסקה שלנו, בואו אני אקרא לכם משהו. זה דו שיח בין אבא לבת.
Daddy, what is an instinct? An instinct, my dear, is an explanatory principle. מה זה explanatory principle? משהו שעוזר לנו להסביר. But what does it explain? Anything. Almost anything at all. Anything you want it to explain. ילדה אומרת, don't be silly. It doesn't explain gravity. אבא אומר, no, but that is because nobody wants instinct to explain gravity. If they did, it would explain it. We could simply say that the moon has an instinct whose strength varies inversely as a square of the distance. But that's nonsense, Daddy. Yes, surely. But it was you who mentioned instinct. All right, but then what does explain gravity? Nothing, my dear. Because gravity is an explanatory principle. As explanatory principle מסביר משהו אחר, אבל מה מסביר את ה-explanatory principle בעצמו? את ה-gravity במקרה הזה. הוא אומר, nothing, my dear. Because gravity is an explanatory principle. Oh. Do you mean that you cannot use one explanatory principle to explain another? Never? Hardly ever. That is what Newton meant when he said, hypothesis non fingo. זה בלטינית, אני אינני משער השערות, אני אינני יוצר השערות, אני אינני עושה השערות, fingo זה לעשות. And what does that mean, please? Well, you know what hypotheses are. Any statement linking together two descriptive statements is an hypothesis. If you say there was a full moon on February 1st and another on March 1st, and then you link these two observations together in any way, the statement which links them is an hypothesis. Yes, and I know what non means, but what's fingo? Well, fingo is a late Latin word for make. It forms the verb noun fictio, from which we get the word fiction. Daddy, do you mean that Sir Isaac Newton thought that all hypotheses were just made up, like stories? Yes. Precisely that. אז זה בדיוק מעלה את השאלה שאתה שואל. האם בהינתן שזה מודל ההסבר שלנו, כל דבר יכול להסביר, כל דבר, ואנחנו נמצאים באיזה כאוס מוחלט, ולא אמרנו שום דבר על המתודה המדעית. נעשה כמה דקות הפסקה ונמשיך מפה. אם זה כל כך טריוויאלי, אם כל הסבר באשר הוא הסבר צריך לעמוד בדרישת הרלוונטיות, למה המפל בכלל מזכיר את הדרישה הזאת. ובאמת אני חושבת שעיקר המשקל במודל ההסבר של המפל הוא על קיומם של חוקים, כי אנחנו רוצים להסביר הסבר כללי ושלא יהיה אד הוק, נכון? אנחנו לא רוצים להגיד שבמקרה הזה החומר הזה עזר ושימש כתרופה. אנחנו רוצים להגיד שאם זו תרופה, אז היא תעבוד גם במקרים אחרים. זאת אומרת, אנחנו רוצים חוק כללי. אנחנו לא רוצים הסברים של ניסים, של דברים שקורים באופן חד פעמי. ואנחנו רוצים להיות מסוגלים לבחון את החוקים. אז התרומה החשובה של המודל של המפל או של המודל של פופר, כי הם מאוד דומים, כמו שאמרתי. כמה דקות, פעם זה 8, פעם זה 14. לא, נכון, זה לא פייר. אני שאלתי אם יודעים שאנשים ממש הולכים לרבע שעה. אבל לא, לא, רק הרגע התחלנו. סליחה. השאלה הייתה, אם דרישת הרלוונטיות ההסברית היא כל כך טריוויאלית, למה המפל מדגיש אותה? והתשובה שלי הייתה שהמפל מדגיש אותה בגלל שהיא מקבילה לדדוקטיביות שיש במודל שלו. זאת אומרת, כדי להסביר משהו, אתה צריך להיות מסוגל לחסות אותו על ידי חוק, ולהראות שהוא צפוי על פי החוק. אז הרלוונטיות פירושה גם דדוקטיביות, אבל בשפה יותר אינטואיטיבית זה כיסוי על ידי חוק, ולכן למודל של המפל קוראים גם מודל איך? החוק המכסה. כי אנחנו מכסים את המקרה הפרטי, נכון? את המקרה הפרטי שהיה לנו פה באיזשהו מקום, אנחנו מכסים אותו, כאן היה פסוק שהוא תיאור של התופעה, ואנחנו מכסים אותו על ידי מערכת חוקים
שבאמצעות תנאי ההתחלה אנחנו יכולים לגזור מהם את המקרה. אז הכיסוי של התופעה על ידי חוק מאפשר לנו לצפות את התופעה. לכן מודל החוק המכסה אומר שיהיה לנו חוק שמכסה את התופעה או מערכת חוקים שמכסים את התופעה, והתופעה תהיה צפויה. כן? מודל החוק המכסה מבטיח, המודל מבטיח שהתוצאה תהיה צפויה. הוא גם מבטיח שנוכל לחזות תופעות אחרות. אז יש כאן משהו מאוד מעניין במודל שלו. יש כאן זהות מבנית בין הסבר וחיזוי. זהות מבנית בין הסבר וחיזוי. כי אותה סכמה של חוקים, תנאי התחלה ומקרה שאני חוזה אותו, יכולה לשמש גם לחיזוי. נגיד, אני סומכת על החוקים, אני כבר בדקתי אותם, אני בחנתי אותם, הם נראים לי חוקים טובים. ואני עכשיו רוצה לחשב, יש לי גוף מסוים, בגודל מסוים, באיזה מהירות אני צריכה להתחיל להסיע אותו כדי שהוא יוכל להתרומם. או איזה מבנה ספציפי של כנפיים צריך לתת לו כדי שהוא יוכל להתרומם. אז אני משתמשת בחוקים הידועים, בחוקי המכניקה, כדי לנבא, לצפות, להכיל אותם על מקרה בודד. ולפעמים ידועים לי מקרים פרטיים, אני עדיין לא סומכת על החוק, אני משתמשת באותה סכמה לבחינה של החוק. אז הסבר וחיזוי הם שניהם מצייתים בדיוק לאותה סכמה לוגית, ולכן יש כאן זהות מבנית, זהות structural identity בין הסבר וחיזוי. יפה. עכשיו, אני אומרת ככה, הסכמה, יש לך עכשיו מערכת החוקים הזאת ותנאי ההתחלה. ועכשיו השאלה, מה אתה רוצה לעשות איתה? לפעמים אתה משתמש בה כדי לבחון את החוק. נכון? אתה רוצה לגזור איזו מסקנה אחרת, היא מציית. אבל עכשיו אתה שואל, האם גם G מציית למערכת הזאת? ואתה אומר, כן, הצליח. או אתה אומר, לא, לא הצליח, צריך להכניס איזה תיקון. אז לפעמים הסכמה הזאת משמשת לבחינת החוקים, והבחינות היא דרישה חשובה של המפל, ולפעמים הסכמה הזאת היא נתונה, ואנחנו משתמשים בה, וזה כל השימושים במדע. כשאנחנו משתמשים, אנחנו פשוט מפעילים את המערכת הזאת. ואלה התרגילים שאנחנו פותרים בלי סוף בחניכה המדעית שלנו, כי אנחנו פשוט עושים אפליקציה חכמה של החוקים. מה זה אפליקציה חכמה? שניישם את החוק הנכון במקרה הנכון, ונתאר את המקרה הנכון במונחים נכונים שמתאימים למה שמופיע בחוק. אז המודל הדדוקטיבי נומולוגי, אנחנו מבינים עכשיו דדוקטיביות, נומולוגיות, מבינים את דרישת הרלוונטיות ההסברית שהיא בסך הכל דדוקטיביות. היא דרישה, כמו שאמרתי, טריוויאלית. אני חושבת שכל בני אדם ירצו שההסבר שלהם יעמוד בדרישת הרלוונטיות ההסברית באותו מובן, שהתופעה תהיה צפויה. אחרי שהבנתי את ההסבר, התופעה צפויה. אני לא הבנתי למה הוא התנפל עליי. אבל אחרי שהבנתי שכך וכך קרה, מישהו אמר לו עליי איזשהו דבר נורא, אז אני מבינה למה הוא התנפל עליי. צפוי היה שהוא התנפל עליי. אני מבינה למה אצל המפל זה שווה צפוי ש. אני מבינה מדוע משהו קרה, פירושו יכולתי לצפות שהוא יקרה. כן. קודם כל לא, לפי דעתי. נכון, נכון. בהחלט, ממש יש פה אנכרוניזם די גס, הייתי אומרת. וגם יש פה, אני דיברתי בשיעור הראשון על התפיסה של הנאורות, שאחד הרעיונות המרכזיים שלה זה הקדמה. אנחנו כל כך רגילים לרעיון הקדמה, שנורא קל לנו לחשוב שמישהו לפני 3,000 שנה היה אידיוט. ואפילו לפני 300 שנה, שזה עדיין, אנחנו מכירים את האנשים האלה טוב שחיו אז, עדיין קל לנו לחשוב שהם היו לגמרי לא בעניין. אבל זה לא כך, אנחנו קוראים את הספרים שלהם, ארגומנט זה ארגומנט, טעון זה טעון, ויכוח זה ויכוח.
זה לא שהייתה להם לוגיקה אחרת. האבולוציה לא התפתחה הרבה ב-300 השנה האלה. אז אני חושבת שהחלק הזה של המפל הוא באמת לא לכבודו, אבל בדרך כלל אני חושבת שהמפל היה אדם מאוד זהיר ו... בסדר, לקח דוגמה לא, לא טובה. כן, אתה מאוד מישהו פה רצה להצביע, כן. אוקיי. יפה. אז מודל החוק המכסה אומר לנו שאתה משתמש באותה סכמה גם להסביר וגם לחזות, ושיש ביניהם זהות מבנית, זאת אומרת, אתה משתמש באותה סכמה לשניהם. עניתי על השאלה שלך. כן, זה בעצם שימוש ראשון ושימוש שני. נכון. נכון. אז זה לפעמים לא תמיד כזה מסודר, כרונולוגי, כבר מישהו משתמש, והשני עוד בודק ומוצא דוגמה נגדית, אבל כן, אנחנו, זה שני שימושים של אותה סכמה. ועכשיו, אני יכולה להכיל אותה על מקרה פרטי, נכון? אני יכולה להכיל את הסכמה הזאת על מקרה פרטי, ואני יכולה להכיל את הסכמה הזאת, וזה אחד הכוחות שלה, זאת אומרת, זה חלק מן הכוח שלה, שאפשר להכיל אותה גם על חוקים. זאת אומרת, אתם זוכרים שדיברנו על זה שהמבנה של המדע באופן טיפוסי הוא היררכי. יש חוקים יותר נמוכים, אז יש נגיד חוק גלילאו. והוא מסביר נפילת גופים על פני כדור הארץ. ויש חוקי קפלר. והם מסבירים את מה? מסלולי כוכבי הלכת במערכת השמש. ואחרי כן יש מערכת יותר כללית, שהיא המערכת של ניוטון, ואתה יכול לגזור ממנה גם את חוק הנפילה של גלילאו וגם את חוקי קפלר, ומודל ההסבר יהיה אותו מודל הסבר. זאת אומרת, יהיה מודל החוק המכסה ש... מהתיאוריה הכללית יותר, אפשר לגזור את התיאוריה הפרטית יותר. וגם את התיאוריה הפרטית יותר הזאת. אז הסינתזה של ניוטון מתבטאת בזה שאפשר לגזור ממנה את החוקים הקודמים, והסכמה הדדוקטיבית נומולוגית של המפל עובדת יפה מאוד גם ברמה שמתיאוריה לתיאוריה, וגם ברמה שמן התיאוריה אל המקרה הפרטי. אותה סכמה עובדת. אז זה משהו יפה. עכשיו, כמובן שאתם יכולים לשאול טוב, ועכשיו, ומי יסביר לנו את חוק הגרביטציה? איזושהי התיאוריה, Grand Theory of Everything יסביר לנו גם את זה, אבל בכל אופן, תמיד, בכל מערכת שאנחנו נבנה, יהיה משהו שהוא בראש ההיררכיה, שהוא לא יהיה מוסבר. יהיה לו תפקיד של מסביר, והוא עצמו לא יהיה מוסבר. למה? כי הוא לא ינבע ממשהו אחר. וזה בסדר. אז בצורה הומוריסטית של הדיאלוג הזה שאנחנו קראנו, זה בדיוק מה שהוא אומר. שאנחנו יכולים לבנות הסבר לכל דבר על ידי מערכת של היפותזות. מאיפה לקחנו את ההיפותזות? זה לא חשוב. אם ההיפותזות שלנו הם כאלה שמהן נובעת התופעה מוסברת, אם ההיפותזות שלנו הם כאלה שהן מכסות על ידי חוק את התופעה המוסברת, אז הסברנו. ולא, לא הסברנו. מה קורה לעיקרון הכללי ביותר בעצמו, ל-explanatory principle בראש ההיררכיה, במקרה הזה gravity או עקרון הגרביטציה אם אתם רוצים, הוא לא מוסבר. מה אמר ניוטון על זה? ניוטון שאמר, אני הסקתי מן התופעות, על הרבה תופעות, ניוטון כן משתמש בביטוי, הסקתי מן התופעות, ביטוי שאנחנו התייחסנו אליו קצת בביקורת, אבל בכל אופן, על הרבה תופעות ניוטון אומר, הסקתי מן התופעות, אבל מה אומר על הגרביטציה עצמה? היא ההסבר העליון שלי, ולגבי טיבה של הגרביטציה, היפותזיס נון פינגו, על מה מהותה של הגרביטציה, אני לא יכול להגיד שום דבר. אני לא יודע להסביר את הגרביטציה. אני יודע שהגרביטציה מסבירה את כל מה שמתחתיה בהיררכיה. אבל את הגרביטציה עצמה אני לא יודע להסביר, אז אני לא רוצה להגיד שום דבר. יש מקומות שהוא רומז, שיש לו איזה שהן מחשבות, אבל אין לו תיאוריה יותר כללית. בסופו של דבר, הגרביטציה זה משהו שהוא חודר את כל היקום, ושרק באמצעות הבנה
אולי תיאולוגית של היקום אתה יכול להבין אותו, אבל הוא מודע לגמרי לזה שאין לו תיאוריה מדעית של גרביטציה, ולכן הוא אומר היפותזיס נון פינגו. מדוע הוא מרגיש צורך להגיד את זה? מפני שהיריבים שלו תקפו אותו. הם אמרו לו, רגע, מה זה גרביטציה? מה זה דבר כזה שפועל למרחוק? מה זה הכוח הזה שפועל בין כוכב אחד שנמצא פה לכוכב אחר שנמצא שם? מה מעביר את הכוח הזה? מה מתווך בין שני הכוכבים האלה? אתה רוצה להגיד לנו שיש וקום בין הכוכבים? הרבה אנשים בתקופתו של ניוטון לא קיבלו את מושג הוואקום, אז תקפו אותו על הגרביטציה. אמרו לו, מה זה גרביטציה? כמו שאנחנו אומרים לסיזי, מה זה שני כוכבים נוחים וחמי מזג או לא חמי מזג, מה זה השטויות האלה? אז אמרו לניוטון, מה זה השטויות האלה? משהו שעובד למרחוק דרך וואקום. אתה מדבר דברים חסרי שחר. והתשובה של ניוטון הייתה ברוח הדברים של המתודה המדעית שאנחנו מדברים עליהם. זאת ההשערה שלי, היא השערה שמסבירה את כל מה שאנחנו רואים שאף אחד לפניי לא הצליח להסביר. ולה עצמה אין לי הסבר, וזה לגיטימי, כי תמיד בראש ההיררכיה יהיה מישהו שאין לו הסבר. בסדר? המקרה של לאור גם כגל וגם כחלקיק, הוא לא מקרה כזה, של משהו שמעל... שאתה משתמש בשני מודלים שונים בו זמנית, אז באמת זה בעיה? נגיע בסוף הקורס קצת לתורת הקוונטים. זה בעיה להגיד שמשהו הוא גם וגם, ואנחנו כבר, ולא כל כך נשארים עם הניסוח הזה. אבל זה נכון שתורת הקוונטים היא תורה מאוד לא אינטואיטיבית, מאוד קשה לנו לבנות מודל שהוא אנלוגי במשהו לחיים היומיומיים שלנו ולכן מספק אותנו. אז תמיד נשאר שם משהו עמום עד היום בכל אופן. טוב, עכשיו, מה אנחנו יכולים להגיד על המודל הזה, איך מישהו יכול לא לקבל את המודל הזה? איך מישהו יכול להגיד, יש לי הסבר שלא עומד בדרישות של המודל, ואיך מישהו יכול להגיד, זה עומד בדרישות של המודל, אבל זה לא הסבר בעיניי. נכון? אנחנו רוצים שתי דוגמאות נגדיות מהסוג הזה. אז מישהו רוצה לתת דוגמה, אני לא קראתי את התרגילים, אז אני לא יודעת אם יש מישהו ששחר כתב לו דוגמה יפה או משהו כזה, והוא רוצה להביא אותה. תראו, יש דוגמה מאוד מפורסמת, אני חושבת שכבר הבאתי אותה, לצל והמגדל, לא דיברנו על הצל והמגדל? תשובה לשאלה שמישהו שאל. אנחנו יכולים לחשב, אם אנחנו יודעים באיזה זווית השמש נמצאת ויש לנו הגובה של המגדל, אז אנחנו יכולים לחשב את אורך הצל בטריגונומטריה, נכון? ואנחנו אומרים שיש לנו הסבר לאורך של הצל. למה? כי יש לנו מערכת חוקים, האור נע בקווים ישרים, והוא לא עובר דרך המגדל, ויש פה זווית כזאת, וכאן יש זווית ישרה, וכאן יש זווית כזאת, אז אנחנו יכולים לחשב את הזווית הזאת, אנחנו יכולים לחשב את הצל. יפה. עכשיו, זה עובד גם הפוך, נכון? נגיד יתנו לי את אורך הצל ואת הזווית הזאת, אני גם יכולה לחשב את את גובה המגדל. אותה מערכת חוקים, אותה סכמה, נותנת לי הכל. בכל זאת, יש היגיון בטענה שגובה המגדל מסביר את אורך הצל, ואורך הצל לא מסביר את גובה המגדל. אתם רואים שיש היגיון מסוים לומר כך? עוד פעם להגיד, יש היגיון בלומר שגובה המגדל מסביר את אורך הצל, אבל לא אורך הצל מסביר את גובה המגדל. למרות ששניהם עונים לסכמה של המפל. כן. אז רק אנחנו יודעים עוד דברים, אנחנו יודעים שהצל זז, אנחנו יודעים שיש שמש. אם רק היינו רואים מגדל בצל, לא בטוח שנוכל להגיד. יכול להיות, אבל כרגע שאנחנו יודעים שיש שמש ויש מגדל ויש צל, אבל שניהם עונים לסכמה של המפל, אז האם שניהם הסברים טובים באותה מידה? יכול להיות שהצל לא מגדיר באופן, כאילו, מדויק את הגובה של המגדל נמצא. הוא כן מגדיר באופן חד ערכי. במקרה הזה, אני אומרת, חשבי לי את גובה המגדל, ייתנו לך בעיה בטריגונומטריה, אין לך שום בעיה לפתור את זה. ולמה בכל זאת דעתנו לא נוחה? כי אנחנו לא יודעים
מה יש בהסבר שאומר שגובה המגדל מסביר את אורך הצל ולא להפר? המגדל לא גורם לצל, הצל הוא לא גורם למגדל. אוקיי, אז מה זה גורם? איפה נכנס גורם אצל אמפל? רגע, רגע, רגע. איפה נכנס גורם אצל אמפל? יש? קראתם את הפרק. גורם זה סיבה, נכון? יש סיבתיות במודל הזה? אין סיבתיות במודל הזה. אצל מי הייתה הסיבתיות? אצל דקארט. דקארט השתמש בסיבתיות. אני אמרתי, אז אחד הדברים שהמתודה המודרנית של המדע שונה בהם מהמתודה המדעית כמו שדקארט ניסח אותה, אחד הדברים, ראינו עוד הבדלים מאוד משמעותיים, זה שדקארט חושב במונחים של סיבתיות, הסבר פירושו להצביע על סיבה, והמפל איננו חושב במונחים סיבתיים, אלא הוא חושב שהסבר ניתן במונחים של חוק. עכשיו, זו תפיסה מאוד שכיחה בפילוסופיה המודרנית לגבי סיבתיות, שסיבתיות פירושה חוקיות. זה הדבר היחידי שאנחנו יכולים להגיד. סיבתיות זה דבר עמום, אנחנו לא רואים סיבות בעולם. אולי פעם נדבר על זה קצת יותר בפרוטרוט, אבל בעולם אנחנו רואים סדירויות, אנחנו רואים חוקים. ולכן, מאוד מקובל, מאוד שכיח, להחליף את מושג הסיבה בכל הקשר שאפשרי, ולדבר רק על חוקים. אבל צריך לזכור, שאם אנחנו מדברים על, רק על חוקים, אז אין לנו דרך להגיד מדוע גובה המגדל הוא מסביר את גובה הצל ולא להפך. אולי יכולים להיות כיוונים מסוימים, אם אני אגיד, אני יכולה לעשות מניפולציה של גובה המגדל, יעלה לי הרבה כסף, אבל אני יכולה, אם אני כל כך חשוב לי לעשות את הניסוי המדעי הזה, להוסיף קומה ולראות אם אורך הצל ישתנה, אני לא יכולה לעשות מניפולציה, רק מניפולציה של הצל, אם כל מה שיש לי זה השמש, כי את השמש אני לא יכולה להזיז. אבל זה עצמו מושג סיבתי. על מי אני יכולה להפעיל מניפולציה, זה בעצם אחת ההגדרות לסיבתיות. הסיבה היא אותו דבר, שאם תעשה מניפולציה שלו, הוא ישנה את התוצאה. אז ההקשר הסיבתי הוא דורש דרישה אחרת ונוספת, יותר חזקה בחלק מהמקרים, מאשר הדרישה של המפל. דוגמה, כן. את יכולה להתייחס לזה כמו שדיברנו קודם על האקספרימנט אוריג'ינל ספרי? שאת המגדל כגורם את לא צריכה להסביר? אני לא רוצה עכשיו לה... הצל נגרם על ידי משהו? זאת אומרת, הצל נגרם בגלל שהמגדל שם. כן. אבל זה עובדה שהמגדל שם את לא צריכה להסביר. כן, אבל בכל זאת הסכמה של המפל מאפשרת לי להגיד שהצל מסביר את גובה המגדל. למה? כי היא מכסה על ידי חוק את גובה המגדל. היא עושה את גובה המגדל לצפוי בהינתן הצל, לניתן לחיזוי בהינתן הצל. והביקורת שאנחנו מעלים כאן היא שאולי הינתנות לחיזוי זה עדיין לא ההסבר המלא. זאת אומרת שיש חוקים שהם לא חוקים מסבירים. לא חוקים מסבירים, מכיוון שהם לא חוקים סיבתיים. הם לא נותנים לנו מכניזמים. עכשיו, אתה הזכרת קודם את תורת הקוונטים, אז נגיד בתורת הקוונטים יש קורלציות מוזרות בין אירועים רחוקים. ואנחנו שואלים את עצמנו, מה מסביר את הקורלציות האלה? אולי יש סיגנל שעובר מאחד לשני, ולכן הם פועלים באופן סינכרוני. אולי יש גורם משותף, ולכן הם פועלים באופן סינכרוני. אם אנחנו שוללים גם את ההסבר של תקשורת ישירה, וגם את ההסבר של גורם משותף, אז נשארת השאלה, מה מאפשר את הקורלציה? אנחנו מחפשים איזה גורם סיבתי, תקשורת או גורם משותף, שיסביר את הקורלציה. הקורלציה לבדה לא נראית לנו הסבר. אז ביקורת אפשרית על המודל של המפל, שהוא לא מספיק תופס בצורה חמורה את מושג ההסבר, שאנחנו רוצים משהו יותר חמור מהסבר, תהיה, אתה מדבר רק על חוקים, חוקים זה צעד ראשון להסבר, אבל זה לא נותן לנו את המכניזם. אנחנו רוצים מכניזם סיבתי בחלק מהמקרים. והדוגמה של המגדל היא תזכורת לזה, או אילוסטרציה לזה. זה כאילו שאתם, אני לפעמים נותן את הדוגמה, שנגיד אני נוסעת ברכב, והגיע אליי מישהו מכוכב אחר. הוא לא הגיע ברכב, אתם צריכים לחשוב שהוא הגיע באיזה אופן ניסי, הוא לא מכיר טכנולוגיה או מאיזה תרבות שעוד נשכחה על פני כדור הארץ, והוא לא מכיר רכב, והוא נוסע איתי במכונית, הוא מסתכל מה אני עושה, והוא רואה שאני מפעילה את המכונית שלי, אבל הוא רואה שאני עוצרת כשגם אחרים עוצרים, אני נוסעת כשגם אחרים נוסעים,
והוא חושב שאני שולטת על כל המכוניות האחרות גם כן. מה אני עושה כדי לשכנע אותו שאני לא שולטת על המכוניות האחרות, אני כן שולטת במכונית שלי? ממשיכה לעשות כשכולם נוצרים? אז זה הדרך האמפליאנית, לשבור את החוקיות, או של פופר, כן? להפריך את החוק. זה לא נכון שיש כאן איזה חוק ש... וזו דרך אחת, ודרך אחרת... מה אני עוד יכולה לעשות כדי להגיד לו, תראה, אני, האוטו שלי, אני שולטת בו, אני לא שולטת על כל המכוניות האחרות האלה. להראות לו איך אוטו עובד, נכון? להראות לו איך אוטו עובד, אז מה קורה שלוחצים על הגז ומה, כן? ועל המכוניות האחרות אני לא שולטת. חסר המכניזם הסיבתי שקושר אותי למכוניות האחרות. אז גם זאת דרך להסביר. הדרך של המפל הולכת בדרך החוקיות. תיסי באדום. הביקורות על המפל שדורשות שיהיה משהו סיבתי, כמו בדוגמה שהמגדל מסביר את גובה הצל, גובה הצל לא מסביר את, אורך הצל לא מסביר את גובה המגדל, הם, הביקורות האלה דורשות את הדבר הנוסף הזה הסיבתי. מישהו רוצה לשאול? ראיתי אצבע. כן. אפשר גם להגיד שזה שאת מסבירה לו, מבנה הרכב, זה סוג של הגדרת סט חוקים אחר, שאנחנו גוזרים ממנו. כן. המפל לא בדיוק, כאילו, ללכת משיטה של המפל, פשוט לגזור סט חוקים אחר, שסותר את הסט, שהתוצאה שלו סותרת את... כאילו, זה לא בהכרח שה... יכול להיות, כן, אני חושבת שאתה צודק, שיכול להיות שאם עד הסוף אנחנו נתעקש שאנליזה של סיבתיות היא רק חוקיות, שאני לא רואה את הדבר הסיבתי, גם באוטו שלי, גם שאני לוחצת על הגז, אני בעצם מצביעה על איזה חוק כללי, שתמיד שלוחצים על הגז, אז נכנס יותר גז, וגז זה חומר דליק, וטטטטטטם, בנזין זה חומר דליק. ובסוף, אני אוכל להישאר עם דין וחשבון שסיבתיות זה חוקיות, והסיבתיות לגמרי תצא מהתמונה, וזה מה שהמפל חושב, בגלל זה הוא לא מכניס אותה לתוך הסיפור. אבל יש אנשים שחושבים שלא, סיבתיות זה משהו בעולם, ולכן גם הזכרתי קודם, סיבתיות בעיני הרבה אנשים זה לא משהו שתלוי בשפה, זה משהו שנמצא בעולם. ואם אתה לא הצבעת על איזה קשר סיבתי, אז בעצם לא הסברת עד הסוף. אוקיי, אז עלית על איזה הכללה. הכללות יכולות להיות מקריות, הכללות, כל מיני דברים יכול להיות איתם. הן יכולות להיות תוצאה של משהו אחר, ולכן הן לא בעצמם ההסבר. ולכן הדרישה לסיבתיות היא... יותר חמורה מהמודל של המפל. אתה צודק שמי שעד הסוף יתעקש להסביר סיבתיות באמצעות חוקיות, אז הוא תמיד יישאר עם מודל של חוקיות. זה נכון. זה נכון. אוקיי, אז בואו נראה מה הכיוון השני. זה היה הכיוון שאמר, המודל של המפל יפה מאוד, אבל זה לא מספיק להסבר. לפעמים דרוש משהו נוסף. דהיינו, אנחנו רוצים להבין מנגנונים סיבתיים. האם אנחנו יכולים לחשוב על מישהו שמדבר על הסבר בלי שיהיו לו חוקים? שהוא אומר שהחוקים הם לא הכרחיים. שהחוקים לא הכרחיים. שאני הסברתי, אבל לא נתתי מערכת חוקים, אני בכל זאת הסברתי, הסברתי טוב מאוד. זה מובן שהוא לא תלוי שפה. תן לי דוגמה, הסברת משהו ולא נתת חוקים. תנו לי דוגמה, אל תכלילו עוד על הדוגמה. הדוגמה שביקשתי בבחינה, משהו שלא עומד בדרישות של המפל, בכל זאת הסבר, לא בבחינה בתרגיל. אוקיי, מה החוק? את צריכה להגיד אין חוק, ויכול להיות שאין חוק, כן? אז יכול להיות שיש הסברים היסטוריים או של פעולות אנושיות שאנחנו אומרים נתנו הסבר ואנחנו לא יודעים את החוק הכללי. למה צמח המדע במאה ה-17? אני עוד לא שמעתי אף הסבר טוב לזה. זאת אומרת, המהפכה המדעית היא תופעה מופלאה. אנחנו יודעים שהיא קרתה באירופה של המאה ה-17 והיו כל מיני התחלות בכל מיני מקומות, הסינים עשו כל מיני דברים מאוד חשובים, המוסלמים עשו דברים מאוד חשובים, היוונים היו כל מיני... לא קרה מה שקרה באירופה במאה ה-17, למה? אנחנו לא יודעים. עכשיו נגיד שיבוא מישהו ויגיד,
כן ייתן איזשהו הסבר. הוא יגיד שהצירוף של הידע המאגי שהתפתח בתקופה הזאת, יחד עם הנסיעות בעולם שהתחילו בתקופה הזאת, פלוס כך וכך ופלוס כך וכך, נותנים מערכת תנאים שמסבירה את היווצרותו של המדע המודרני. האם זה אומר שיש לו מערכת חוקים כללית שתחול בכל עולם אפשרי שבו מתפתח מדע? זה אבסורד. כלומר, היסטוריונים עובדים מאוד קשה להסביר מקרה קונקרטי, מאוד רחוק מהם לתת מערכת חוקים כללית שמאפשרת את הדבר הזה. אז מישהו יכול להגיד, הסברתי ולא נתתי מערכת חוקים. אני לא יודע מה מערכת החוקים. אבל היסטוריונים כן חוצים איזושהי חוקיות? לא? כן, אז עוד לפני שההיסטוריונים, תכף נגיע להיסטוריונים עוד פעם, נחזור עליהם רגע, אבל מה המפל יגיד על דבר כזה? באמת יגיד, לא הסברת. אבל אין דבר כזה. אף אחד לא יציע הסבר שאין לו חוקים. גם אם ההיסטוריון רוצה לתת הסבר, הוא ייתן הסברים סוציולוגיים, פסיכולוגיים, אנתרופולוגיים, הוא ייתן הסבר. אוקיי. אז זה באמת מה שהמפל יגיד. ביסוד מושג ההסבר מונחת הכלליות. הקשר בין הסבר וכלליות הוא קשר פנימי, הוא קשר מושגי. לא יכול להיות שאתה אומר זה מסביר במקרה הזה, ואתה לא חושב שאם המקרה הזה היה חוזר על עצמו במקום אחר, היה קורה אותו דבר. מעצם מושג ההסבר לא יכול להיות. זאת האינטואיציה של המפל, שהסבר באשר הוא, הוא כללי. הסבר באשר הוא, הוא כיסוי התופעה על ידי חוק כללי שהופך אותה לצפויה. ויש תפיסות אחרות של הסבר שאומרות לא. הסבר זה להבין משהו במקרה נתון. הוא לא דורש התחייבות לחוק כללי. ובאמת המקרים של הסבר היסטורי הם סלע המחלוקת הרבה פעמים. יש הרבה פעמים אנחנו אומרים את המקרה ההיסטורי אנחנו מסבירים באמצעות הכוונות של פועל מסוים ספציפי, של נפוליאון, נגיד. ואין לנו יומרה להציע חוקים כלליים על החשיבה האנושית ומה אנשים עושים במצבים מסוימים. המון אנשים אחרים במצב של נפוליאון היו עושים דברים אחרים. נפוליאון החליט לעשות כך וכך, או ברק החליט לעשות כך וכך. המון אנשים במצב של ברק לא היו מחליטים להתפטר. ברק החליט להתפטר. יכול להיות שמישהו יכול לתת איזה הסבר מאוד ספציפי על האיש ברק, וזה יהיה הסבר שמספק אותנו. אבל לא נובע מזה שהוא צריך להיות מסוגל לתת הסברים כלליים על פוליטיקאים במצבים דומים שיעשו אותו דבר. או בכל אופן לא יהיה מסוגל לתת חוקים שאפשר באמצעותם לנבא באיזושהי הסתברות גבוהה. אז אלה שתי תפיסות של הסבר. התפיסה שלך שהכלליות מהותית להסבר, והתפיסה האלטרנטיבית שבמקרים של פעולות אנושיות ואירועים היסטוריים אולי אנחנו לא חייבים להיות מסוגלים לספק חוקים. מספיק שאנחנו מסבירים, מציינים את מערכת הכוונות והמניעים של הפועל. ההסבר הכי טוב של פעולה אנושית הוא במסגרת של אמונות, מניעים, כוונות. תשימו לב, מניעים, מטרות, זה לא סיבות. זה מצבי תודעה. הירח, אמרתי כמה פעמים, אין לו מניעים, אין לו מטרות, אין לו אמונות. הוא נע באופן סיבתי. הטענה היא שפעולות אנושיות מוסברות על ידי מניעים ועל ידי מטרות ועל ידי כוונות, וכוונות, מניעים ואמונות לא מכוסות על ידי חוקים כלליים. זאת הטענה. אז יש כאן שתי תפיסות עולם. התפיסה של המפל, שכל הסבר הוא הסבר חוקי, כולל כוונות, מניעים, כל הדברים האלה. אין שום הבדל בינינו ובין הירח באיזשהו מקום. והתפיסה המנוגדת שאומרת יש שני סוגי הסבר בעולם. אחד שחל על בני אדם ועל המניעים שלהם ועל הפעולות שלהם, והשני שטוב לכל יתר העולם. והאחד הוא באמצעות סיבות, והשני הוא באמצעות טעמים ומניעים. ואלה שתי קטגוריות שונות לגמרי. אז כאן יש לכם שתי תפיסות שונות באופן כותבי לגבי מה זה הסבר, והמפל, כמו הפוזיטיביסטים הלוגים בדרך כלל, הוא נציג של הגישה שאומרת יש רק מושג אחד של הסבר, והוא כללי, הוא דורש חוקים. כן. לצורך העניין, לצורך העניין, כאן אנחנו מדברים על הסתכלות על אינדיבידואל, אז אני מסתכלת על אילוף לעומת חינוך. עדיין אפשר לאלף בני אדם.
ועדיין, את מבינה מה אני אומרת כאן? בדברים מסוימים אפשר לאלף בני אדם. כשאנחנו מאלפים חיה, אנחנו אומרים לו שב. כן. אז אנחנו יודעים איך לעשות את זה בצורה שתגרום לזה לקרות בסופו של דבר. נכון. אבל גם בן אדם, זאת אומרת, יש את הספר הזה שעולם חדש מופלא, שמאלפים שם בני אדם לכל דבר. נכון. ואת עדיין יכולה להסביר את הפעולות שהם עושים בצורה... אז אתה, אם, ברגע שיש אילוף, אז אני חושבת שאנחנו באמת, אם ההתניה לגמרי מצליחה, אז אנחנו פועלים באופן סיבתי, ואנחנו לא פועלים על ידי מניעים וכוונות, אנחנו לא באמת החלטנו שמסלול הפעולה הזה הוא הכי רציונלי, אלא אנחנו פועלים באופן אינסטינקטיבי. אז אנחנו מושכים את היד מהאש באופן אינסטינקטיבי, ואם אילפו אותנו לכמה דברים, אז אנחנו פועלים תחת האילוף הזה באופן אינסטינקטיבי. אז שוב, יש אנשים שיגידו כל ההבדל שבעולם בין פעולה חופשית על פי מניעים ומטרות ובין פעולה אוטומטית. ויש אנשים, ויש באוניברסיטה המרכז שלהם שרוב האנשים שם הם מקבלים את העמדה ההפוכה שאומרים אין דבר כזה מניעים. זה הכל מראית עין. בעצם אנחנו אוטומטים, אוטומטים קצת יותר מסובכים, אנחנו לא יודעים את כל החוקים. אבל אנחנו אוטומטיים, ולכן חוקי ההסבר שחלים עלינו הם כמו חוקי ההסבר שחלים על, על הירח ועל חיידקים. ואלה שתי תפיסות עולם מאוד שונות. לכן אני מדגישה את זה. זאת אומרת, המודל הדדוקטיבי נומולוגי, המפל אומר, אני חושב שבעצם מבנה ההסבר הוא אחד בכל מקום, ומה שמייחד את ההסבר המדעי זה רק הבחינות שלו. והאלטרנטיבה אומרת, או גם במדע אנחנו דורשים יותר, אנחנו דורשים סיבתיות, או זה טוב למדע, אבל בתחום אחר אנחנו דורשים להבין את הדברים ברמה הנורמטיבית. מה זה נורמטיבית? להבין את המניעים, את האמונות ואת הכוונות. ואז אנחנו יכולים לשפוט האם זה היה רציונלי או לא רציונלי. האם פעלת נכון כדי להשיג את המטרות שלך? אם המטרה שלך זה להאריך את החיים שלך, למה אתה רוכב על אופנוע שסיכויי התאונה הם כך וכך? אנחנו יכולים לשפוט את הדברים. משהו שנע באופן סיבתי, אין מה להגיד לו, אתה פועל טוב או לא פועל טוב. הוא פועל באופן סיבתי. אי אפשר להגיד על הירח שהוא היה יכול לפעול יותר טוב כדי מה, להגשים את חוק ניוטון. אין דבר כזה. אבל על בני אדם אנחנו יכולים להגיד, הם היו יכולים לפעול יותר טוב. אז הנורמטיביות... היא אומרת שיפוט ערכי. שיפוט... של יותר טוב או פחות טוב, יותר רציונלי, פחות רציונלי, יותר מוסרי, פחות מוסרי, יותר אסתטי, פחות אסתטי. זה כולל שיפוט, נורמטיביות כוללת שיפוט. אני לא מתכוונת נורמטיבי, כמו שאומרים היום, משפחה נורמטיבית, זאת אומרת הממוצע. אני מתכוונת במובן של נורמות, יש נורמות שלאורם שופטים. הסיבתיות היא תיאורית, או שיש כאן קשר סיבתי או שאין כאן קשר סיבתי. אין לנו מה לשפוט סיבתיות, אז לכן אילוף, בדיוק זה מקרה שאנחנו לא שופטים. כי אנחנו אומרים, זה מקרה של אילוף. הוא לא היה יכול לא, כמו שהכלב של פבלוב, לא היה יכול לא להזיל רוקי, כי הוא כבר הותנה. אז גם אנחנו, לאותם דברים שאנחנו מותנים, אנחנו לא מעמידים אותם לשיפוט, אבל למה שאנחנו חושבים, שאנחנו בוחרים, אנחנו יכולים להעמיד את זה לשיפוט ולהגיד, היום הייתי עושה אחרת, לא עשיתי את זה נכון. אם הייתי חושבת שפעלתי באופן אוטומטי, אז לא היה לי מה להגיד, לא נכון, כן נכון. אוקיי, עכשיו יש עוד שני דברים שכדאי להזכיר שיש אצל המפל, ואני אזכיר אותם בקיצור רב. האחד זה מושג שהוא מאוד חשוב והוא תמיכה תיאורטית. לפעמים אנחנו לא מסתכלים רק על התמיכה שההשערה שלנו מקבלת מהאנשים הספציפיים שלה. שוב פעם, הדוגמה שהייתה קודם של חוק גלילאו היא טובה. לפעמים אנחנו לא מסתכלים רק על המקרים שבאופן ישיר מאששים את ההיפותזה שלנו, אלא אנחנו גם אומרים, זה מאוד מתקבל על הדעת שיש כאן חוק מהצורה הזאת, מפני שהחוק הזה הוא אנלוגי לחוק אחר. והאנלוגיות האלה הן מאוד חשובות במדע. הרבה פעמים הן גם משמשות לגלות הבדלים, אבל אם מישהו אומר,
כן, חוק שפרופורציוני הפוך לריבוע המרחק, אנחנו כבר ראינו דבר כזה בחוק הגרביטציה, אז כנראה שאם יש כאן איזו משיכה חשמלית, היא גם כן תעבוד כמו ריבוע המרחק, זאת נקראת תמיכה תיאורטית. או נגיד מודל האטום של בור. אם בור חשב שהאטום הוא אנלוגי במבנה שלו למערכת השמש, זאת הייתה איזושהי תמיכה תיאורטית במודל. במקרה של בור זה גם מהר מאוד נפל, האנלוגיה הזאת, והוא היה צריך להניח הנחות חדשות, כי האטום בסופו של דבר לא אנלוגי למערכת השמש. למה הוא לא אנלוגי למערכת השמש? מה הייתה הבעיה של בור כשהוא עשה את האנלוגיה הזאת, שיש גרעין ויש אלקטרונים מסביב, כמו כוכבים במערכת השמש? למה הוא לא היה יכול להישאר עם האנלוגיה הזאת? אלקטרונים וגרעין זה כן בשלב ראשון היה נחשב גושים של חומר, אבל מה קורה לחומר כזה? הוא חשמלי, נכון? אז מה קורה לאלקטרון בשדה חשמלי שנע? הוא קורן, ואז מה קורה לו? הוא מאבד אנרגיה, הוא מאבד אנרגיה, הוא מקטין את המסלול שלו. אז נכון, הוא ייפול על הגרעין. אז איזה מין אטום הוא תיאר פה? לא יציב, לא יציב. אם זה היה מבנה החומר, אז החומר היה מאוד לא יציב, אז לא הסברנו שום דבר. האטומים הם דברים מאוד יציבים. האטומים שנמצאים סביבנו בעולם הם קיימים זמנים אסטרונומיים. אז הדבר הזה, האנלוגיה מהר מאוד הייתה דיס-אנלוגיה, אבל זה לא משנה את העובדה שעדיין אופן אחר של תמיכה והשערה מדעית שהוא לא... היא לא התמיכה הישירה מהמקרים הפרטיים שלה, זה שהיא מתיישבת עם תיאוריות אחרות. או משהו שמאפשר לבקר את התיאוריה, זה שהיא סותרת תיאוריות אחרות. אם מישהו יבוא היום עם איזושהי השערה שסותרת את תורת היחסות הפרטית, אז מלכתחילה אנשים לא יקבלו אותה. זאת אומרת, הוא יצטרך לבוא עם אישושים מדהימים כדי שמישהו יתייחס לזה ברצינות. מדוע? מפני שמלכתחילה אין לזה תמיכה תיאורטית. מלכתחילה זה לא נכנס לתוך מערכת הידע שלנו היום. אז צריך לזכור שמעבר לתמיכה אחת, שתיים, שלוש, תחזור על הניסוי שלוש פעמים, תחזור על הניסוי אלף פעמים, תחזור על הניסוי בהקשרים שונים, מה שאמפל קורא לו, איך הוא קורא לדבר הזה, שאתה צריך לחזור על זה בסיטואציות שונות. גיוון הראיות, נכון? אז אנחנו צריכים גם לגוון את הראיות, אנחנו צריכים לבחון בהרבה תנאים, אנחנו צריכים לוודא שלא היה שום דבר שמפריע, אבל מעבר לכל זה יש גם מושג של תמיכה תיאורטית. ועוד דבר שאמפל מקדיש לו חצי הפרק, אבל אני מקדישה לו רק ממש שתי הערות קטנות, שלפעמים אנחנו מחלישים את דרישת הדדוקטיביות ודורשים רק, במקום חוק ממש, חוק אוניברסלי שאפשר לגזור ממנו, הסתברות, נכון. וזה מוכר לכולכם, שלפעמים אנחנו מחלישים את דרישת הדדוקטיביות, ואנחנו מדברים על הסתברות. עכשיו, יש שתי אפשרויות שיכנס הסתברות לתוך השיקולים שלנו. אחת, זה שהחוקים עצמם יהיו הסתברותיים. נכון? אם יש לי במקום האלים במודל של המפל, יש לנו פים, יש לנו חוקים הסתברותיים, ויש לנו תנאי התחלה, אז מה שאנחנו נגזור, האם שלנו גם כן יהיו בעצם ההסתברות לאירוע המסקנה שלנו. אז החלשה אחת היא פשוט שאנחנו אומרים, החוקים שלנו הם הסתברותיים, הם לא אומרים לנו משהו שיקרה בכל המקרים, אלא הם אומרים ברבע מהמקרים קורה כך, בשלושת רבעי מהמקרים קורה כך. ויש לנו חוקים כאלה במדע שהם חוקים הסתברותיים, הם מוכרים לנו, הסכמה נשארת על מכונה פחות או יותר, מהחוקים ההסתברותיים אנחנו גוזרים את ההסתברויות של המקרים המוסברים או המקרים הפרטיים. דרך אחרת שההסתברות נכנסת לתוך המדע היא לא דרך חוקים שהם מלכתחילה הסתברותיים, אלא דרך מה? מתי אתה עוד פעם תגיד, אני נותן לזה סיכוי כזה וכזה, למרות שהחוק לא היה הסתברותי? שזה שואף לזה, למשל בגנטיקה. לא יכולים להגיד אם החומוזום הספציפי הזה נכנס, יצא זכר ולא נקבה. אם מסתכלים על כל האורגניזם, אנחנו אומרים שזה
אז עדיין יש לך חוק הסתברותי שם. אבל אני אומרת משהו שלא אומר שהחוק הוא הסתברותי. אני חושבת שאתה רצית משהו להגיד קודם. יש גורם שאנחנו לא יכולים לשלוט בהם, לא משנה עד כמה הניסוי שלנו מבוקר. טעות, נכון. טעות גם כן יכולה להגיד, או ההתחשבות מלכתחילה בטעות, יכול להיות שהחוק שלי הוא לא חוק הסתברותי. החוק שלי הוא חוק אוניברסלי. אבל אני אומרת, היכולת שלי למדוד במקרה הזה את תנאי ההתחלה היא רק עד כדי דיוק כזה וכזה. ואז המסקנה גם כן תנבע רק עד כדי דיוק כזה וכזה. נכון? בלי קשר לזה שהחוקים הסתברותיים. יש הרבה מקרים, נגיד של כאוס, שכל כך מוכרים לכם, שאי הדיוק בתנאי ההתחלה משפיע באופן דרמטי על אי האפשרות לנבא את התוצאות במדויק, כי יהיה אי דיוק ברמת התוצאות, מכיוון שזה לא לינארי, אז אפילו יהיה עוד יותר גדול מאשר אי הדיוק בתנאי ההתחלה. אבל זה לא בגלל שהחוקים הסתברותיים, זה יכול להיות גם במקרה שנדון על פי חוקי המכניקה הקלאסית שהם דטרמיניסטיים. החוקים יהיו דטרמיניסטיים, אבל בגלל אי דיוק בתנאי ההתחלה, אנחנו נקבל תוצאה הסתברותית. ונוכל לנבא אירועים רק ברמת הסתברות מסוימת. וגם יכול להיות שאני אומרת, החוק הזה הוא חוק אוניברסלי, הוא דטרמיניסטי, תנאי ההתחלה ידועים, אבל אני עוד לא בטוחה בחוק הזה. אז אני נותנת לזה סיכוי כזה וכזה. זאת אומרת, זה איזושהי הסתברות סובייקטיבית, הסתברות של האמנה שלי, שבגללה אני נותנת למשהו רק סיכוי. של 80% או של 20% ולא של 100%. אז יש הרבה סיבות שונות שדרכם הסתברות נכנסת לתוך המערכת, או הייתי צריכה כאן להגיד טעמים. טעם אחד לדבר על הסתברות זה כשיש חוקים הסתברותיים, כמו בתורת הקוונטים. טעם אחר לדבר על הסתברות זה כשיש טעות, אי ודאות בתנאי ההתחלה. טעם נוסף לדבר על הסתברות זה שיש עדיין חוסר אמון, או דרגת אישוש מדי נמוכה של החוק, ואז גם אנחנו מדברים לפעמים על הסתברות. במקרה האחרון אתם יכולים להגיד לי מה זה דרגת אישוש, האם את יכולה למדוד את דרגת האישוש של החוק? אז זה שוב ויכוח, האם אפשר לחמת את דרגת האישוש של חוקים? אולי אחד ההבדלים בין המפל ובין פופר, שפופר חשב בתקופה שהוא כתב את הדברים האלה, שיהיה אפשר לבנות לוגיקה של אישוש במובן שיהיה אפשר לחמת את דרגת האישוש, ולהגיד דרגת האישוש של חוק הגרביטציה של ניוטון היא כך וכך, ודרגת האישוש של חוק אחר היא אחרת. אנחנו נראה אחרי כן שאפל כתב דברים שמאפשרים רק הערכה איכותית של האישוש, ולא כמותית שלו, ופופר חשב שבכלל אין שחר לרעיון של אישוש במובן כמותי, אז זה היה איזשהו הבדל ביניהם. בתחילת דרכם, וגם הוא בסופו של דבר התשתש במשך הזמן. אחד שהחוקים הסתברותיים, השני שיש אי דיוק במדידה, כמו במקרה של כאוס, שאנחנו לא יכולים למדוד את תנאי ההתחלה באותו דיוק, כשיש מאוד רגישות מאוד גדולה של החוקים לתנאי ההתחלה, ויש לנו תנאי ההתחלה שאנחנו לא יכולים למדוד אותם בדיוק טוב כרצוננו, אז נכנסת טעות דרך זה, ובדרך כלל טעות מדידה היא מן הסוג הזה. ויש חוץ מזה משהו של דרגת האמון שלנו. כלומר, זאת הסתברות במובן של credibility, של דרגת אמונה באיזושהי אמנה. אז לפעמים מישהו אומר לי משהו מוחלט, הוא אומר כן, הוא הולך להיות נשיא האוניברסיטה. אבל אני יודעת שהוא המון פעמים אמר לי דברים שלא קרו אחרי כן. אז אני נותנת לזה סיכוי מאוד נמוך, לא בגלל שום סיבה אחרת, אלא מאחר שאני לא מאמינה כל כך למקור. אז זה עוד משהו נוסף שמכניס גורמים הסתברותיים, שלפעמים פשוט מישהו אומר, טוב, זה 30% כך, אבל מה שהוא מתכוון להגיד, זה שהוא מאמין בזה ב-30%. לא שתנאי ההתחלה מכניסים טעות של 30%. וכל זה נכנס תחת, אצל המפל, תחת המודל הדדוקטיבי-נומולוגי, עם הריכוך שלו למקרים הסתברותיים, מפני שהסכמה בעיקרון נשארת. אז עד פה להיום, תודה רבה. אני אתן לכם אולי תרגיל לעוד שבועיים, אני לא אתן תרגיל לשבוע הבא, אני פשוט לא החלטתי לגמרי מה אני רוצה לתת, שלא יהיה קשה מדי ולא יהיה קל מדי.
אז אני אשלח לכם באתר, בכל מקרה הוא לא יהיה לשבוע הבא. אבל אני כן אשלח לכם אולי משהו לקרוא לשבוע הבא.